טוב, עכשיו, תודה אפרי. לא מעט מיזמי רשת מבורכים צצים לאחרונה בהקשר של הבחירות, ואני לא מדבר על קבוצות הוואטסאפ שבהן חברי הכנסת עוסקים בלהביך אחד את השני ואת עצמם, ועוסקים בבדיחות רשת וממים במקום לעשות את עבודתם או להציג מצע נגיד, או עמדה מבוססת. אני מדבר על דברים כמו פרויקט 61 של נחמיה גרשוני שמאגד סקרים ומנגיש אותם לציבור, ועל למשל הבלוג בטל ב-60 שחזר עכשיו לפעול לקראת מרס. היום אנחנו נדבר על עוד מיזם כזה, אפליקציה שנקראת המדגם. שלום לעידן כהן. שלום שיבל. בואו נעשה גילוי נאות קצר. נפגשנו פעם אחת דרך חבר משותף, דיברנו במשך כמה דקות על טכנולוגיה, ובהתבסס על הדקות האלה אני חושב שאתה אחלה בחור בסך הכל. כנ"ל, זה הדדי. יופי. אז מה זה המדגם? זו אפליקציה שעושה בדיוק כפי שהשם שלה מעיד. זה סקר בחירות שמבוסס על חוכמת ההמון. כל אחד יכול להוריד את האפליקציה, להצביע ולצפות בתוצאות. פשוט, נחמד. פשוט ונחמד. למה לי להוריד אפליקציה כזו? מה התמריץ שלי להוריד אפליקציה כזו? קודם כל סקרנות. שים לב כמה סקרים פופולריים בתקשורת, ובצדק, כולנו רוצים לדעת מה עומד להיות. הבעיה אבל עם הסקרים שאתה רואה בחדשות זה שהם מבוססים על 500 איש. אנחנו חושבים שיש דרך הרבה יותר טובה לעשות סקרים, ולכן פיתחנו את המדגם. כרגע אנחנו רק כמה ימים אחרי השקה ואנחנו כבר עומדים על פי 2 יותר מכל מדגם שאתה רואה בתקשורת. אנחנו מקווים שבקצב הזה עד הבחירות אנחנו נהיה בעצם המדגם הגדול ביותר שאי פעם היה בישראל. התייעצתם עם מומחי סטטיסטיקה או סקרים לפני? יש לנו מומחה לסטטיסטיקה בצוות, אבל בסופו של דבר אין לנו את הניסיון של קמיל פוקס, אין לנו את הידע של מינה צמח. מה שכן יש לנו זה בעצם מאגר משתמשים ענק שאנחנו מקווים שרק ילך ויגדל. אז היתרון הבולט ביותר שלכם זה הכמות, מה לגבי החסרונות? אם רק יורשה לי להוסיף עוד יתרון אחד, בסופו של דבר סקרים מבוססים על אנשים שיש להם טלפון קווי. אני לא יודע מה איתך, לי בבית אין טלפון קווי. גם לי לא. אפליקציית המדגם מבוססת בעצם על סמארטפונים. במדינת ישראל יש את שיעור החדירה אחד מהגבוהים ביותר בעולם של סמארטפונים. כך שבעצם כמות האנשים שיכולים להשתתף במדגם הזה גדולה לאין שיעור מאשר כמות האנשים שיכולים להשתתף בסקר רגיל. לגבי החסרונות, אנחנו סקרנים לגלות בעצמנו. בסופו של דבר, ביום הבחירות כולנו נגלה מי היה יותר קרוב לאמת. תגיד, איך תתמודדו למשל, דיברת על החדירה של סמארטפונים, איך תתמודדו בפילוח עם העובדה שכל או הרוב המוחלט של האוכלוסייה החרדית למשל לא משתמש בסמארטפונים? נכון עכשיו, אנחנו מופתעים לא פחות ממך, אבל יש לנו לא מעט קולות למפלגות חרדיות. אתה יכול לפתוח את האפליקציה ולראות בעצמך, אבל חוץ מהחרדים יש גם עוד אוכלוסיות שמודרות מסקרים. אני רואה פה ש"ס 6 מנדטים, ויהדות התורה 7, אז אני רואה פה, זה קדימה עם 0, עלי ירוק עם 0, עוצמה לישראל עם 0, אוקיי? איך באמת זה בהשוואה לסקרים שאנחנו רואים בתקשורת מבחינת התוצאות כרגע? אני רואה שמפלגות יותר קטנות מקבלות יותר מנדטים יחסית למה שהן מקבלות בסקרים מסורתיים. כי אנחנו גם מסוגלים להגיע למפלגות הקטנות האלה, למצביעים של המפלגות הקטנות האלה. התוצאות בסופו של דבר לא מאוד שונות, אבל ההבדל המשמעותי זה שהתוצאות שלנו כל הזמן מתעדכנות. אם מישהו משנה את העמדה שלו, יש פיצ'ר נורא יפה באפליקציה, אתה יכול להיכנס למדגם, ואם אתה משנה את העמדה שלך, אתה יכול בזמן אמת לראות ממש כיצד תמונת המנדטים משתנה. למשל, היום היינו נורא סקרנים לדעת כיצד ההצטרפות של אלי אוחנה תשפיע. ראינו שקצת ירד, אבל מיד זה גם פיצה את זה. ותגיד, זה בזמן אמת העדכונים של התוצאות? מבחינת המשתמש? הכל בזמן אמת, ועל עדכונים ממש חשובים, אנחנו אפילו שולחים הודעת פוש. יפה, ופוש מביא אותי לשאלה הבאה, אתה יודע, אנחנו כאן בצוות מהדורת לילה מאוד מעריכים פרטיות. איזה פרטים אתם אוספים על המשתמשים באפליקציה? ההצבעה היא אנונימית לחלוטין. אנחנו שומרים את הפרטים המינימליים ביותר כדי להבטיח פשוט שלא תהיה הצבעה כפולה. דבר נוסף סליחה? איזה פרטים? אתה אמרת פרטים מינימליים, זה, אתה יודע, אצל פייסבוק מינימלי זה למשל הכל.
אז אנחנו שומרים שני דברים עיקריים. דבר ראשון זה המיקום הגיאוגרפי שלך, וגם זה אופציונלי, אתה יכול לכבות. זה על מנת שנוכל להציע, וזה סקופ קטן שאני נותן לך, הערב ממש נותנו עדכון לאפליקציה, שמאפשר לראות את התוצאות בפילוח גיאוגרפי. זה יאפשר לנו גם בהמשך לעשות כל מיני דברים מאוד מעניינים עם הנתונים האלה. ודבר שני, קוד מזהה שהוא בעצם מוצפן כדי לשמור על האנונימיות של המכשיר עצמו. זה כאמור נועד להבטיח שלא יהיו הצבעות כפולות. יש תוכניות לעוד פיצ'רים כאלה בעתיד? בהחלט, תזמין אותי שבוע הבא, אני אספר לך על עוד כמה, אבל אני חייב להגיד שלא מעט מהרעיונות לפיצ'רים האלה הגיעו מהמשתמשים שלנו. אנחנו גם מזמינים אותם להצטרף אלינו, המדגם בפייסבוק או בטוויטר, נשמח לשמוע רעיונות, ואני מבטיח לספר לך ראשון על כל פיצ'ר חדש שיצא. יופי. אז המדגם, ככה היא נקראת, אגב, גם באפסטור של אפל וגם באנדרואיד, אני מניח. בוודאי, ואפשר גם להיכנס להמדגם.com, לעקוב לכם בפייסבוק ובטוויטר. עידן כהן, אפליקציית המדגם, תודה רבה. אני מניח שנדבר לפחות עוד פעם אחת לפני, אבל גם אחרי, כדי לראות אם באמת המדגם הוא המדגם. אז תודה רבה, עידן. כמוך. תודה לך, שיבל. לילה טוב.